היה זה גיורא אילני שאמר שאם רוצים לראות עוד טיפת טבע בארץ הזאת, ובטח שאם רוצים להתקל ברעמים או בפרעים, אז זה יכול לקרות רק בשמורת נחל ציחור. טוב, אנחנו סוגרים פה מעגל היום. כל הטיול הזה היה... גיורא רוחורי חפה מעל הטיול הזה, אין לי מושג למה. אולי זה היה 20 שנה מאז שיצאנו איתו בפעם הקודמת. כן. אין לי מושג למה, דברים קורים. לא, אני חושב שגם העובדה שהסתובבנו בחלקת האדמה שלו. נכון. נחל הציחור, עשינו אז פעם ראשונה עם גיורא בג'יפ הצ'ירוקי הירוק שלו. גרנד צ'ירוקי. גרנד צ'ירוקי, עם ה... עם הברזנט והעת חפירה, כן, שהיינו צריכים, כן, לעשות קקי ולחפור, כן, ולחסות, כן, כמו שגיורא... על החלום לראות מזמן. נמרים ויתרנו כבר מזמן, והוא גבה כשגיורא נפטר ונקבר על יד ביתו שביישוב ספיר. יצאנו למסע הזה לחיפוש הרעמים בחורף של שנה כלשהי. מזג האוויר היה מעט גשום, ורוח קדים נשבה והטרידה. היות והרעות הייתה די עלובה, החלטנו לנצל את זמן ההמתנה לשיפור מצב הרוח. את זה עשינו בבריכת מים חמים שאולתרה על ידי המקומיים, היכן שהוא בעומקו של המדבר. בתוך המים זה בלתי רגיל! אנחנו קבוצה של קאקרים מזדקנים, של אורך 20 שנה ויותר, מקפידים לצאת ולטייל כל חורף כאן בארץ שלנו. המוטו הוא לא לאן מטיילים, אלא עם מי מטיילים. ניתן לומר עלינו שאנחנו חבורה די בורגנית, אבל מטיבה ללכת, וכבונוס גם חדורה באהבת מולדת. כאלו שלא מעשנים ולא שותים, וגם ליד המנגל לא יתפסו אותנו מנפנפים בשטח. סתם קשישים חביבים ולא מזיקים, שטיולים מדודים בחיקו של הטבע מיטיבים איתם, וגם האכילה בצוותא מאוד תורמת להרמת המורל. זה נורא חם, אז בזהירות. יאללה, יאיר. אחרי שנגמרה הרחצה בבריכה החמה, חשבנו שיהיה נבון לקבל כמה טיפים מידידים מקומיים שמתגוררים בשממה. אנשי הערבה הם חקלאים מחוספסים, אבל מכניסי אורחים. אחד מהם עולה על כולם ושמו מתן אביגד. אצלו בחווה תמיד אפשר להתכבד באוכל ובמשקה ובהמון עצות טובות. כיאה לחקלאי באזור מרוחק ומבודד, הוא מגדל את רוב מזונו בעצמו. ניקיון וסדר אינם החלק החזק אצלו בחווה, אבל לב רחב והכנסת אורחים נמצאים שם בשפע. מה? נו? אוי, זה חייב להיכנס לזה. אחרי המנוחה אצל משפחת החוואי טוב הלב וסמוקה לחיים, החלטנו להמשיך ולחדור אל עומק המדבר ללינת לילה. אחרי ארוחת בוקרים משובחת של נקניקיות ופסוליה, וכשאנחנו יושבים ומקשקשים להנאתנו מסביב למדורה, אנחנו שומעים לפתע ובפעם הראשונה וידוי מרגש מחברנו מנחם, שמספר לנו את סיפורו האישי מהכלא הסורי, בו היה שבוי 9 חודשים במלחמת יום כיפור. כל הלילה שאנחנו לבד בתוך המוצב, חושך, לא רואים שום דבר. אי בזה בעולם חי לא פעם. לפחות אני שואל את עצמי, מה יהיה בבוקר? כי לא ידעתי שיש מלחמה. והתשובה שאני נותן לעצמי על מה שיהיה בבוקר, זה הנה בבוקר אני אשמע קולות בעברית, ואני אסע הביתה. הייתי צריך להיות בחופש. ומגיע הבוקר, וששואלים אותי איפה המשבר שלי, אם זה שחזרתי או שלא חזרתי, שמה זה המשבר הגדול. שמה זה נקודת שבר ענקית, כי ברור לי שיבואו לקחת אותי הביתה, והנה באו ולקחו אותי לבית אחר שהוא לא שלי. סיפורו של מנחם באותו הלילה בא כהפתעה. הפתיחות והשיתוף שבהם הוא דיבר ריגשו את כולנו. זה תהליך שממשיכים לשאול, ואני ממשיך לתת את אותן תשובות. והם ממשיכים ללחוץ ולהפעיל אותם כפתורים, ואני ממשיך שם לרקוד על הרצפה, כמו איזה... היום אני... זה מזכיר לי איזה אודי כזה שנמצא באיזה מין טרנס כזה מאוד מאוד עמוק. וזה סיפור שנמשך בערך חצי שעה. וזהו, בזה זה נגמר. אחרי חצי שעה פתאום הכל נגמר, ולוקחים אותי חזרה לחדר.
הוא רצה בעולם להנהיג שינויים וכל איש ידידיי לעשות מאושר אך מעל עריסה התנודד אין עונים כי היה רק חייל של מייר בשמחה הוא היה ממהר אלי קרב הוא מקריב בשבילכם את חייו אך אתם בזלזול התייחסתם אליו כי היה רק חייל של נייר כי היה רק חייל של נייר למחרת אנחנו ממשיכים לשמורת הנחלים הגדולים. מסתבר שהרכבים שבהם בחרנו לצאת לשטח לא בהכרח תאמו את הדרישות, וזה אילץ אותנו לאיתורים. למזלנו, חלק מהחברים הם בוגרי סיירות מובחרות, והם עדיין זוכים דבר או שניים מימי הסיירת, על אף השנים הרבות שחלפו. הם מיטיבים לנהוג וגם מיטיבים לאלתר כשהדבר נדרש. אחרי שצלחנו את תנאי השטח הקשים, הצלחנו לחדור לעומק נחל ציחור. נחל ציחור הוא נחל ארוך שמתמשך מצפון לדרום במקביל לכביש הערבה שהוא חלק מכביש 90. זהו אולי הנחל הכי בראשיתי שעוד נותר לנו פה בארץ, כבושת הצמיגים והאספלט. שם עוד ניתן לראות נוף מדברי מרעיב שמרובד פה ושם בבעלי חיים מקומיים שלא תמיד קל לראותם. אבל כשזה קורה, אז החוויה מאוד מלהיבה. נזכרנו במה שלימד אותנו הזואולוג יורה אילני, ומהי הדרך הנכונה לנהוג בכדי לא להביא לחיות הבר, ולגרום להם להישאר במקומן כשהן רגועות. אל תצאו מהמכוניות, אל תצאו מהמכוניות. זה לימד אותנו כבר מזמן, גיורה. אולי הצוטב של גיורה לא בהכרח תמיד עובדות, אבל נעים להיזכר באותו אדם מיוחד, שהיה בזמנו הזואולוג הראשי של רשות שמורות הטבע ואיש שטח מנוסה וציני. זה הוא שאמר שאם נמשיך לנהוג כך עם הטבע שלנו בברוטליות ובזלזול, ניוותר כאן עם עורבים ותנים בלבד. זיהום הנחלים הגדולים על ידי המפעלים שנמצאים בערבה ובנגב, ציד לא חוקי, נגיסה מתמדת בשטחים הפתוחים על ידי יזמים רעבי ממון, וגם חוסר ראייה מעמיק על חשיבות שמירת נכסי הטבע המועטים שירשנו, כל אלו בהחלט יכולים לתרום להתגשמותה של נבואת הזעם של הנביא גיורה. המשכנו הלאה באותו יום חורפי, שהחל במזג אוויר מאוד עצבני ובתחושות אמביוולנטיות לגבי סיכויי ההצלחה שלנו. אבל לאט לאט השתפרה הרעות, ואיתה גם מצב הרוח של החברים, ובייחוד כשעצרנו לארוחת בוקר מאוחרת, רוויה בחלבונים וסוכרים. זהו אחד ממנהגי המובהקים של החבורה שלנו. האמת היא שהיה זה עוד פנצ'ר שאילץ אותנו לעצור ולהחליף גלגל. אז אם כבר עוצרים, כך חשבנו לעצמנו, אז למה לא לאכול כבר באותה הזדמנות? הצוות מתפצל בכדי לטפל בשתי המשימות. עושה רושם שיש איזו מקצוענות די מרשימה שניכרת בחבורת הקשישים הזאת שסוחבת אחריה כבר 20 שנה של טיולים משותפים ותמיד מטיילת בנופי הארץ שלנו בלבד. ממשיכים קדימה בשמורה. 9 זוגות עיניים סורקות בסודיות את מרחבי המדבר. זה מה שאני אוהב בטיולים האלה. אתה לא מתכנן כלום. והפתעות... סע! סע, סע, סע! כן. יאו! איפה הם? הנה, הנה, שמאלה, שמאללה, שמאללה. איפה? כן. יאללה, איזה יופי, זה רעמים. זה הרעמים או פרק? כן, הרעמים. יאללה. בסדר. איזה להקה שצבעים שם. לא מעניין, ישרמים, זה לא... הנה, תראה איך הם טסים, יא, רבנן. כמה אכזבות שכבר נחלנו. אגדות יפות על הפרעים והרעמים ששוחררו בנגב ובערבה, שמענו בלי סוף. אבל להיפגש איתם ככה, פנים אל פנים, זה טרם קרה לנו. יכולנו לבלף ולהיכנס לחייבר ביוטבטה ולצלם שם רעמים,
יכולנו גם לטוס לאפריקה ולראות שם הרבה יותר, אבל שום דבר לא נותן את הסיפוק כמו זה שקיבלנו באותו היום, כשחזינו בהם בחיק הטבע הנדיר והחמקמק שלנו, ממש פה בארץ חמדת התלאות. איפה הרעמים? איזה יפי הרעמים שם. איתן, תשחק יותר טבעי, בחייך. תעשה משהו יותר טבעי. הטבע בעיצומו, הטבע האמיתי שנמצא במדבר הנהדר. יש סרט. יש לך את התוכנית של מוטי קרישנבוים? על האריה הלבן? האריות, איתן, האריות ששכבו שם, שהתקרבנו? כן. אז אני אומר, היה קשה מאוד הקלוזאפ, אבל אני בטוח שאפשר לעשות. אפשר לעשות משהו. חלף עשור מאז שגיורא אילני נפרד מאיתנו לתמיד. הוא היה איש טבע אמיתי, משכיל, סקרן, ולעיתים גם מאוד פרובוקטיבי. לנו כקבוצה היה את העונג לבלות איתו בשני טיולים קצרים, שהשאירו חותם עמוק בכולנו. נאו, נאו! יואו! המסע הצנוע הזה, פעם בשנה, שנמשך בסך הכל שני לילות ושלושה ימים, הוא ריטואל של שנים. כולנו מטיילים ברחבי העולם הגדול בתדירות הולכת וגוברת. אבל עבורנו, דווקא המסע הקצר הזה, הוא משמעותי יותר מרוב המסעות האחרים. כי כל מסע שכזה מחזיר אותנו לאותה אהבה קדמונית לארץ אבותינו. לא לפולניה רבותיי, לארץ ישראל.